חושך. גרגוריאני לאור הירח ולאור הכוכבים, כשהשקט מדבר בשביל עצמו ואינו מי, והלילה כבר ירד על היקום ועל בת ים, והרוח מנשבת ונשמע כל השלטה. לאור הירח ולאור הכוכבים, כשהשקט מדבר בשביל עצמו בין אונים, והלילה כבר ירד על היקום ועל בת ים, והרוח מנשבת ונשמע קולו של תם. בתוך בית השוכן עמוק ביער לא מוכר, ישנה בתת גברת בחדרה מסוגר, ופתאום בלת הזזה ועולות מן הרצמה שתי דמויות מורפלות שנראות ממש זוועה. האישה עודה חולמת ואיננה מרגישה שהצמד המוזר הזה קרב אל המיטה. האחד באופן די מחריץ סופר בלחישה, השני מרים ידיו ומוכן לפעולה. ואיך שהם רוקדים זה משגע, סטפס כאלה לא שמעת, לא ראית בחיי, יודעים כל כך יפה להתנועע, ולראות אותם רוקדים זה משגע. איך שהם רוקדים זה משגע, סטפס כאלה לא שמעת, לא ראית בחיי, יודעים כל כך יפה להתנועע, ולראות אותם רוקדים זה משגע. מתחת לרצפה גרים הצמד המוזר, עובדים על צעדים ומשפרים את ההופעה, ב-12 וחצי לעיני הכוכבים עולים הם מלמטה ונותנים כמה קטעים. עבדו כפועלי בניין לפני 20 שנה, ובטעות הם נרדמו כששמו את הרצפה, וכשפקחו עיניים וראו שהם חיים, פתחו במחולות ועד היום הם לא סוגרים. ואיך שהם רוקדים זה משגע, סטפס כאלה לא שמעת, לא ראית בחיי, יודעים כל כך יפה להתנועע, ולראות אותם רוקדים זה משגע. תנו לי בבקשה מוזיקה של בוקר. מחליפה סדין ופיג'אמה, לא שואלת איפה ולמה, בטח זה רק חלום. הרצפה מאוד מלוכלכת, בלי עירור אותה היא שוטפת, בפינה יושב וצורגת, ככה עובר היום. ובינתיים ממש מתחתיה חברים יואר ודרצ'י מעסיקים את עצמם בתמרוני רגליים מהפכנים שיכולים להוציא מטבח מכליו. הם לא מפסיקים לרגע ומיותר להוסיף ש... איך שהם רוקדים זה משגע, סטפס כאלה לא שמעת, לא ראית בחיי, יודעים כל כך יפה להתנועע, ולראות אותם רוקדים זה משגע. איך שהם רוקדים זה משגע, סטפס כאלה לא שמעת, לא ראית בחיי, יודעים כל כך יפה להתנועע, ולראות אותם רוקדים זה משגע. וכך כל ערב הם יוצאים, ובסוף כשהם גומרים חוזרים עמוק למטה, מחזירים את הבלה.